שלחו לי הודעה בפרטי. ראית משחקי ספורט בארצות הברית שהיית שם? חשבתי שאתה מדבר אליי, נבהלתי. ראית את סטף קרי משחק? ב-NBA או משהו? פחות, לא עניין. היא חיכתה לישראל לראות את מכבי. בדיוק. תודה רבה שהיית איתנו כאן. וואי, תקשיבי. קשה לי ל... אתה מתרגש מהרעיון עם עומר או שאתה מתרגש מהקלפים היקרים שיש פה? נורא מתרגש מהרעיון עם עומר ונתרגש גם עכשיו. אני מתרגשת שאנחנו הולכים לדבר על קלפים שהם לא פוקימון. ייי, הישג, פעם ראשונה באולפן. אורן רג'ואן ודור מנטל כאן, שלום לשניכם, ומהצד השני נוי פרל, הם אספנים של קלפי ספורט יוקרתיים, אפילו מאוד. ויהיה אירוע מחר בסינמה סיטי בראשון לציון שנקרא קולקטור סיטי, בין היתר יהיו שם גם פוקימונים, אבל יהיו שם גם קלפים מהסוג הזה, כי מה? מנסים להעלות את זה מחדש, נכון? למודעות בארץ, דור. תחום הקלפי ספורט, יש בו מעריצים, זאת אומרת, אנשים שמעריצים את תחום הכדורגל, תחום הכדורסל, שזה בין התחומי ספורט הכי נצפים בעולם. ובייסבול זה לא אצלנו, נכון? זה פחות אצלנו. הקלפים של הספורט הם רק כדורגל וכדורסל? הכל, כל ענפי הספורט. יש בדמינגטון? יש גולף, יש טניס עכשיו מאוד מאוד חזק, יש הכל מהכל. יפה. אוקיי, אבל בארץ אני מניחה שאוהבים. בארץ בעיקר כדורסל וכדורגל, זה הענפים הבולטים. של ישראלים, של בינלאומיים, מי הכי יקר? הכי יקר היום, לדעתי זה אחד החברים שהבאנו פה, זה מסי, אתה יכול להראות שם אחרי זה גם את הקלף. כן, אני רוצה להראות אחד השחקנים הכי נערצים בעולם, לא צריך להרחיב על מי הוא ומה הוא עשה. תוך כדי שאנחנו מראים את זה, נספר שמדובר במותגים של קלפים שלא בהכרח אפשר למצוא אותם כאן בחנויות הצעצועים והמשחקים בארץ. נכון, לצערנו לא מביאים את זה בצורה סדירה, ואנחנו עושים סוג של יבוא עצמאי, אנחנו מזמינים את זה לעצמנו, בדרך לא דרך. תעשו לי סדר, אני מכירה סופרגול. נכון. אוקיי, זה לא זה. זה לא, זה סופרגול, זה בעצם הדפסה שנועדה לשוק הישראלי בלבד, זה בעצם יש את זה רק בארץ. סתם זה כדורגל ישראלי, וזה מעניין אותנו ישראלים, זה לא מעניין אנשים בחו"ל ובעולם. אז כמה מותגי קלפים יש? יש בעיקר שתי חברות מאוד גדולות, הן נקראות פניני, זה חברה איטלקית, וטופס, חברה אמריקאית. וזה הקלף של מסי, של מי הוא? זה קלף של אורן, קלף של... היי אורן. אז אתה האיש הנחשק שמחזיק בזה. הוא מעריץ מאוד גדול של מסי. אז כשאנחנו אומרים שהקלף הזה הכי יקר, כמה הוא יקר? מה, הוא מצופה. הייתה מכירה לא מזמן, לפני שבועיים בערך, שהוא נמכר ב$5,000. לך? לא, לא לי. אני שלפתי אותו מתוך קופסה שנקראת בלאסטר. אתה סתם שלפת אותו אקראית ויצא לך מסי? כן. לקחתי קופסה של $30, ויצא לי... אז גם מזל בחיים, או שאתה קונה מלא חפיסות. אני קונה מלא, ומזל לפעמים לטובתי, לפעמים לא. תגיד, מה זה בברייקר? הברייקר הישראלי הראשון אתה. מה זה אומר? זה אתה. נוי, יסביר לנו. מה זה ברייקר, נוי? ברייק, בעצם איך אני מסביר את זה, כנראה לא יודע, אם בעלך יחזור עם קופסת קלפים שהוא קנה ב$2,000-4,000 שקל, תגידו לו מה אתה עושה. אבל אז ברייקים? לשים 100 שקל בשביל... בערך בשביל לזכות בחתימה של סטף קרי או חתימה של מסי, כנראה שרוב האנשים כן השתתפו. בברייק בעצם מחלקים את זה לקבוצות או לשחקנים. זה בעצם אירוע חברתי, כמה אנשים קונים מקום, כולם, אני פותח את כל החבילות בלייב, ופתאום מישהו יכול לצאת לו חתימה של מסי או חתימה של סטף קרי, וכולם שמחים וכולם חוגגים בשבילו. הסגורות, בעצם יש כאלה הרבה. כמה יש? זה חבילה יחסית זולה, בין הזולות, יש... החבילות נעות בין $20 ל$15,000. יש, מה שנקרא, יש גירוד או... את צריכה בעצם אפילו מהמרת שיהיה לך פה משהו ששווה הרבה יותר מהמחיר. בוא נעבור רגע. זהו, אני רוצה להבין, נגיד יש כאן קלף חתום של קובי בריינט. עכשיו, אני הייתי מצפה מן הסתם שמכולם הוא יהיה הכי יקר, כי אי אפשר להשיג עוד קלף חתום שלו, אבל אמרתם לי שדווקא לצורך העניין של ג'ורדן, זה יותר יקר. למה? לא, קובי וג'ורדן שניהם... שווים? שניהם הכי יקרים. תראי את הדבר הזה, אוקיי. אבל ג'ורדן אפשר עדיין להחתים אותו. אבל הוא מסרב לחתום. הוא מקלל אנשים שמבקשים ממנו חתימה. מקלל? מקלל אנשים שמבקשים ממנו חתימה. נמאס לו. הוא לא חתם עשרות שנים. איך הנחת את ידיך על הקלף החתום הזה של מייקל ג'ורדן עם תמונה שלו מפנסילבניה? זה האמת קלף שהבאתי עם אספן סודי. מווירג'יניה, לא? במיוחד בשביל האייטם. רגע, הוא תלת אין לי ממדי. משהו ברמה הזאת. זה חבילה אתה ראית מה קורה פה? ששינתה את חוקי המשחק, מה שנקרא. ב-2003 היא נמכרה $500. היום חבילה סגורה
של אקסוויזט זה נקרא. שאולי מכילה את הקלף הזה. שאולי מכילה את הקלף הזה, מגיעה ל-6-7 ספרות. אולי. מיליון דולר בשביל לקנות... למה? כי יש שם חתימות של ג'ורדן, לברון, קובי, אולי מחפשים שם את ההולי גרייל, מה שנקרא. תגידו, יש גם קלפים יקרים, חתומים ושווים של ספורטאיות? יש. יש, עכשיו אנחנו נמצאים בתקופת המונדיאל של הנשים בארצות הברית, וזה התחיל לתפוס תאוצה גם באירופה, גם בארצות הברית, הנשים, הכדורגלניות. והקלפים שלהם נורא שכירים, ונסחרים גם בשווי גבוה יחסית. וזה בעיקר כדורגל? נגיד, סרינה וויליאמס, אתם יודעים, אני מניחה שקלף חתום שלה שווה הרבה כסף. נכון, אבל בעיקר כדורגל עכשיו, בגלל התקופה הספציפית הזאת. זה לא רק קלפים, דור, מה הבאת כאן שדבר נורא מעניין? גם מדורג, הדירוג זה ציון על שלמות החומר, הנייר, זה כרטיס משנת 2004, מבחורה של מסי בליגת האלופות. משחק של ברצלונה נגד שכתר דונייצק. כן. רשום את כל הפרטים שם במדויק, וזה כרטיס ששלח אותו לחול, הוא עבר אימות, שהוא באמת כרטיס אמיתי ומקורי. דצמבר 2004, פעם ראשונה שמסי שיחק בליגת האלופות. נכון, כן. שעוד אף אחד לא כל כך ידע מי הוא יהיה ומה הוא יהיה. לא שאני מעודדת אנשים לרמות, אבל נגיד, אני יכולה לקנות חפיסה, ואם אני זייפנית חתימות טובה, לזייף חתימה של ג'ורדן, ומי יכול לאמת לי שזה לא הוא? מה, הולכים לשאול אותו? שאלה מצוינת. בגלל זה אנחנו שולחים את זה לחברה הזאת, למשל, זאת חברה שנקראת PSA, זו חברה שאנחנו שולחים את הקלפים לחו"ל, לארצות הברית, ולהם יש את האנשים שמתמחים בלאמת ולזהות את החתימה. בין אם זה לראות חתימות אמיתיות שלו מעבר, בין אם זה ברמה אפילו לפעמים להתקשר לבן אדם ולשאול אותו אם באמת הוא זה שחתם. היי, ג'ורדן. יש שירות כזה, זה השירות שבעצם הם מציעים. אני מבינה למה הוא מקלל, אם כל שנייה מתקשרים אליו לשאול אם זאת החתימה שלו. אלעד מתגרד פה בשידור, בוא ניתן לו לפתוח. רוב החתימות, כמו חתימות על מדבקה או על הקלף עצמו, המדבקות נמסרות להם על ידי החברה עצמה, על ידי טופס או פניני, מוסרים אותם לשחקן, ואז הוא חותם. בינתיים שירדן תדפדף לנו בקלפים ונראה אם הגביע הקדוש נמצא כאן. דור. אבל אני לא מכירה כמעט אף אחד. מי זה אנטוני דייביס? לא יודעת. מי זה אוסמן גרובה? לא יודעת. מי זה אהרון גורדון? לא יודעת. רגע, תעבירי, בהתחלת הפוסטים, קורי גיסברט. תעבירי קדימה. קאווי לרנארד. אני אדע שם כלשהו? פרד ון וליט. דווקא לא טעית בשמות. קריסטיאן ווד. פול ג'ורג'. איפיקה זובק. או, זה נראה חשוב. מישהו שקולע. דונובן מיטשל. יפה. מיטשל? כן. יש לו טיל. סקוטי בארנס. או, סקוטי. הופה, מה זה, רוקי? אין לי מושג. אני לא יודעת מה אני מקריאה. הוא התלהב, יש פה קלף שווה. בקשיש. שימו לב לקלפים הזה יפים גם, הם מאוד מושקעים וזוהרים. אנחנו רואים, תלת מימד. סליחה, אבל זה קצת דומה לאוסף מכתביות שהיה. אני יודעת שזה ז'אנר אחר, אבל גם לי היה כאלה תלת מימד. דור, תגיד, כל הפלסטיקים האלה, איך אם יש למישהו קלף בבית, נגיד כזה של ערן זהבי, שהוא מדורג פה 9, איך עושים את הדירוג הזה? בעצם במקרה הזה אפשר ליצור קשר איתי, החברה שלי שנקראת ימי קולקטיבלס. בעצם אני עושה את כל התהליך של השליחה לחול, עד רמה שאני לוקח את הקלף, מחזיך אותו ככה בקייס הזה. או שאתה לוקח את הקלף ונעלם, זה גם יכול להיות, לא? ערן מסכים לחתום? ערן דווקא חותם ממש יפה, כן, באים אליו לאימונים של מכבי תל אביב ומחתימים אותו, חותם בשמחה. ויוסי בניון? חותם? יוסי בניון פחות מכיר את החתימות, אני יודע שערן ספציפית מאוד חותם. אני חייב להראות את זה עוד רגע אחד, תספר לנו מה אנחנו רואים כאן, נוי. זה בעצם חברת אפרדק ב-99, אחרי המשחק האחרון של ג'ורדן, פירקו את כל הפרקט והכניסו חתיכה על הקלפים. זה חתיכת פרקט מהמשחק האחרון של ג'ורדן בשיקגו. לא חשבתי שזה משהו שמישהו יחשוב על לשמור. האדמה שהוא דרך עליה, שנקרא. אבל הוא ער ג'ורדן, הוא לא דורך, הוא באוויר, הוא מרחף. Dirt I stepped on, אבל זה פרקט במקרה הזה. זה הורס לי את כל התיאוריה שאומרים שהוא מרחף. יש חתיכת כובע, חתיכת גרם, חתיכת חולצה. זה לא נגמר. חתיכה מהדשא. תגידו, מישהו בודד חתיכת זהה שלו באיזה קפסולה שהעדים שלה רצים בפנים, זה יהיה שווה כסף. המסטיק של אלכס פרגוסון נמכר ב-220,000 פאונד. אני חושב, המסטיק האחרון שהוא זרק על הדשא. אין גבול לשטויות באספנות. אוקיי. זה נגיד חתיכת יעלום אמיתי, יש פה בתוך הקוואי לנארד, יש פה חתיכת יעלום. זה? יעלום של מה? שמים יעלום, שמים חתיכות של כסף, של זהב בתוך הקלפים. סתם יעלום או סדרת הקלפים הכי יוקרתית. יעלום שלא קשור אליו. זה מגיע מזוודה, זה עולה... זה לאספנים עשירים. זה לא הגיל יעלום שלו. לא, זה חתיכת יעלום אמיתי. אם הוא היה עונד את זה, אז בכלל. וואו, תקשיבו, זה היה נורא מרתק. אפשר לראות את הקלפים האלה מחר בסינמה סיטי בראשון? כן, יש אירוע מחר מטורף בסינמה סיטי בראשון לציון.
אנחנו הולכים לעשות שם את כל תחומי הספנות, פוקימון, דרגון בול, וואן פיס, יוגיו, קלפי ספורט. לא רואים אותך, מנסה... הולך להיות בערך כ1,000 איש. יוגי, תני לי מסי. איפה מסי? נראה לי אורן לא אוהב את זה אם תלך איתו הביתה. עכשיו יש את הזיעה שלך, מסי. אהובנו, תודה רבה, זה היה מרתק לשמוע את הדברים האלה. שאפילו אותי זה עניין ואני לא מהז'אנר. יש. אבל לא פוקימון. אוקיי.